אני אסתי לידר, הבת להוריי, חנה, יולי ואשר אנשל מושקוביץ'. הוריי היו בני דודים, והם גרו שניהם בעיירה סווידניק. העיירה סווידניק שכנה בצפון מזרח צ'כוסלובקיה אז. הייתה קרובה מאוד לגבול הפולני. היא למדה בגימנסיה, היא הייתה שם תלמידה מצטיינת. היו שם חיים יהודיים מאוד פעילים, למרות שהקהילה הייתה קטנה. היה בית כנסת כמובן, מקווה, בית מדרש. צעירים למדו שם בחיידר, אבל המבוגרים, כמו אבי, כשהם הגיעו לגיל הבגרות, הם היו צריכים, כמו שאומרים, לגלות למקום תורה, לערים אחרות בצ'כוסלובקיה. המשפחה היו בה שני דורות. היו בה את הדורות של הסבתות, הסבתא לינקה והסבתא אתל, שהיו בעצם דוברות הונגרית. הם בקושי דיברו סלובקית. השואה מצאה את אמא בסווידניק כשהייתה בת 14. לעולם היא לא יכולה לשכוח איך דבר ראשון לקחו את החנות המשגשגת שלהם, ואיך אבא שלה נשבר נפשית, ואיך אבא שלי, האחיין שלו, נאלץ לאשפז אותו בלבוצ'י, שאחר כך התברר לנו שהיה בית חולים לחולי נפש, וסבא שלי, מרדכי, מרקוס, נורא שם עם יהודים אחרים על ידי הנאצים. אמא לא יכולה לשכוח איך זרקו אותה מבית הספר. המורה האהובה שלה לא עשתה שום דבר בנידון. כשאמא הייתה כבר בת 16, היא גורשה עם המשלחת הידועה של הנערות הסלובקיות, בנות ה-16, היו דוברות גרמנית, והגרמנים היו מעוניינים לקחת אותן על מנת לבנות את ברקנאו. אמא עזבה את הבית ומאז היא לא ראתה, לא את סבתא אתל יותר, לא את סבתא זיסל יותר, לא את ארבעת האחים שלה שנשארו בבית. היא הגיעה לאושוויץ, ויחד עם הבנות האלה הם בנו את ברקנאו בעבודות פרך. ההר קומנדנט טאובר שם עליה עין, והחליט שהוא רוצה אותה כמשרתת האישית שלו. ויום אחד הוא תפס אותה קוראת מכתב מהעבר השני של הגדר של הגברים. אסור לקרוא מכתב באושוויץ. זה עונש מוות. ואמא לא יכלה להתאפק, היא פתחה את המכתב. היא לא קראה אותו, כי זה היה ביידיש, אבל את היד של הר קומנדנט טאובר על השכם שלה היא לא שכחה לעולם. הוא אמר לה, הייתי יכול לשלוח אותך לתאי הגזים, אבל אני אשלח אותך לשטרף ברק. מי שהציל שם את אמא היה הקאפו יעקוב, שאחר כך בארץ רדפו אותו והשימו אותו ששיתף פעולה עם הנאצים. אבל היעקוב הזה עוד שמר עליה, הוא עזר לה. כשיצאה משם היא הפכה לשלד, וההר קומנדנט טאובר, כמובן שלא לקח אותה יותר למשרתת האישית, אבל הוא מינה אותה לראשת הברקים. אמא הייתה 3 שנים באושוויץ. היא שרדה את אושוויץ, היא שרדה את צעדת המוות, והיא הגיעה בסופו של דבר לשוודיה. בשוודיה היא הגיעה לעיר מלמו, וליד מלמו הייתה עירה קטנה, ששם הם הפכו איתה בית הספר לסוג של מעון לניצולות, והם היו שם כ3 חודשים, ושם אמא הבריאה פיזית, אבל לא נפשית. אבא שלי, שמתברר שהיה מאוהב בה בסתר כל השנים, ידע שהיא בשוודיה וכתב לה מכתבים והיא לא פתחה אותם. היא לא רצתה לדעת כלום. היה לה גבר מחזר, היה יהודי שוודי, והוא רצה להתחתן איתה. ואמא הייתה על סף להגיד לו כן. מה שקרה, וקרה דבר מדהים, שהיא תהילה אותו יום אחד ושמעה ניגון. וכששאלה אותו מה הניגון, הוא אמר לה, היום יום כיפור, היא נזכרה במכתבים שאבא שלי כתב לה, והיא אמרה לגבר, אני מצטערת, אני צריכה ללכת. פתחה את המכתב וקראה אותו. אבא שלי כתב לה, תבואי, אני רוצה לקחת אותך איתי לפלסטינה. הוא הגיע, עשה דרך ארוכה, הגיע למלמו, חיכה לה לרציף, ויחד הם עשו את הדרך מצ'כוסלובקיה לפריז. בפריז הם התחתנו, יחד הם נסעו למרסיי, ומרסיי הם עלו על אוניית מעפילים, ביריה, והם הגיעו לארץ. אמא בדרך איבדה תינוק, ובארץ עוד לא נגמרה שעת התלאות שלהם, והם נכלאו במחנה המעצר באתלית, כל אחד לחוד. הם היו שם כחצי שנה, מכיוון שאבי חלה מאוד. הם שוחררו, הם הצליחו להגיע בסופו של דבר למרכז הקליטה בנווה שאנן, ושם אני נולדתי. וזה בשבילם היה ניצחון ענק על כל הדרך שהם עברו. אסתי, שבכלל יש לנו לב חם מאוד אליה, כי היא אחראית לכל הסיפורים שאנחנו מספרים.
להדלקת הנר החמישי, אני מתכבדת להזמין את בנה וביתה של אסתי, מורי ואיריס, ועם נרדיהם, נעמי חנה וזוהר דרור, בבקשה. אני איריס לידר, בת אסתי וצבי לידר, נכדה לשורדי השואה חנה ואשר מרווה לבית מוסקוביץ' וציפור ופסח דילר. מתכבדת להדליק נר זיכרון זה יחד עם אחי, הרב מורי לידר, ביתי זוהר דרור ואחייניתי נעמי חנה. לזכר בני משפחותינו שנספו בשואה, ובתוכם אחות אבי, זושה. ולזכר סבי וסבתותיי, זיכרונם לברכה, שעלו ארצה אחרי השואה לבנות ולהיבנות בה. תודה. תודה רבה.